תשמע, אתה הבחור הכי פוטוגני שראיתי בחיים. זה? אתה. אבא? איך אתה לא מעשן וויד? איזה קטע? לא, לא אוהב את זה. למה? לא אוהב את ההשפעה של זה. לא אוהב סמים. יש דברים שאני כן אוהב. אבל זה לא... זה לא על המצלמה. ובואו תראו איך זה נראה, השימוש בדברים האלה. זה מתחיל כטעימה, זה תמיד נגמר כאן. אם אין לכם את אלוהים, אתם תגמרו גם. בואו אני אראה לכם. בני אדם חיות, שודים, אונס, רצח. כל זה בשביל להשיג מנת סם, בשביל להתענג לבד. בני אדם מסוגל לעשות את כל הפשעים. אז האדם יעדיף להיות... בלי אוכל ובלי בית, שיהיה לו את הסם. וביום הזה אתם דופקים את הראש עם בירות, ולא נשאר לכם זמן לחשוב על איך לשנות את המציאות המחורבנת הזאת. זה שאתם קמים בבוקר ועושים את מה שאתם לא אוהבים, ושונאים, ושונאים את הבוס, ושונאים את העבודה שאתם עושים, והיא בכלל לא מועילה, והורסת את כדור הארץ, סימן שהכל דפוק. המקום הזה אמור להיות גן עדן, בכל מקום דשא, עצי פרי. במקום בלטות, אנחנו אמורים לדרוך עם הרגליים יחפות על פני האדמה, בלי זכוכיות. אפשר לעשות את זה, אבל רק אם נחליט כולנו. אבל כל עוד הם ממשיכים לעבוד, המציאות הזאת תישאר כמו שהיא.